שמחים לארח אתכם הערב לערב אודישנים לויבה לאירוויזיון השלישי שלנו. זה החל כמסורת לפני 3 שנים. אנחנו רוצים להגיע להרבה הרבה פרויקטים חדשים. אנחנו בכלל רוצים שכל האומנים, כל האנשים שמתעסקים עם האומנות וריקודים ושירה וזה, בלי יוצא מן הכלל, לכולם יהיה מקום, ואני אשמח שאנחנו נוכל לסדר דברים האלו. אני רוצה להגיד לאלי תודה, כי באמת אלי, יש לך סבלנות, ואתה, אם החלטת שאתה הולך לעשות משהו, לא יעזור שום דבר, הוא יעשה את זה. ויבה לאירוויזיון! אירוויזיון היא תחרות מדהימה, לדעתי שהולידה המון המון שירים שנהיו נכסי צאן ברזל, עכשיו בכלל במוזיקה בעולם. וכמובן, לישראל מאז ומעולם היה מספיק כבוד בתוך התחרות הזאת, ולכן אני, דרך אגב, עלי היה גם איזשהו חלק ב-2004, אני לוויתי הרי דוד דהור באירוויזיון 2004, וככה הכרתי את זה קצת יותר מקרוב. תחרות מדהימה, עם שירים נורא יפים, עד היום. ואנחנו גם, כידוע, ישראל מדי פעם גם מבליחה איזה שיר טוב מדי פעם, אז בכלל גאווה לכולנו. אני חושבת שהאירוויזיון הוא דבר מבורך. אנחנו לא ביחסים כל כך טובים עם כל המדינות, וזה הדבר שבאמת, שכולם נפגשים עם כולם, ויש אווירה נחמדה מאוד, וזה הפלוס הכי גדול, שהמוזיקה באמת מנצחת הכל. לפעמים נדמה שאין תקווה, והכל נראה כל כך אפל ולא ידוע. הפרחים עוד לא פרחו בגן ובשדה, ובערב רק נשבה הרוח. קודם כל אני שמח שהאירוויזיון זה נהיה, אתה יודע, זה תרבות, זה הוויה, שאני שמח שזה נמצא. כי בסך הכל זה קרש קפיצה לכל מדינה ולכל זמר. ובסך הכל זה נחמד וכיף, ורואים את זה, רואים באווירה שיש אירוויזיון, אז כולם בבית וטלוויזיה וכולם מתעניינים. כי זה מוזיקה, אין מה לעשות נגד המוזיקה. לא בחלומות, לא רק בחלומות, רציתי שתהיי ממני חלק. לא בחלומות, לא רק בחלומות, רציתי שתהיי ממני חלק. אתה רק בתחילת הדרך, אבל בטח יש לך ככה איזשהו חלום שהיית רוצה לשאוף אליו. ערב טוב קיסריה. זה החלום. הייתי כעיוורת לאור היום, מרוב ההיגיון לא נשאר מקום. כרגע אני בצבא, למדתי בקונסרטוריון 5 שנים, מכיתה ח', ולמדתי פיתוח קול 4 שנים אצל נטליה. הופענו בכל מיני מקומות עם המקהלה, נסענו לאוקראינה, לבלרוסיה, לסלובנסקי בזאר. כן, גם אנחנו. נסענו גם להונגריה, זאת אהבה שלי לשיר, ואני מקווה להמשיך עם זה הלאה כמה שיותר. לעסוק בזה בעתיד. לילה ואתה השקט שנשאר, רגע אחד נופלת איתך בסוף המשחק. אני, אירוויזיונים זה משהו שאני רואה מאז שאני ילד קטן, תחרות שמרכזת הרבה מאוד מדינות, עם הרבה מאוד שירים וסגנונות, יש בזה משהו מאוד מפתיע הרבה פעמים. שירים שאני זוכר, אני זוכר את ריטה בשנת 90, את דץ ודצה, שירים האמון, הרבה דברים טובים. תביט עליי, שר ברחובות, מקבצת אהבות, מתחמקת מניסים ואכזבות, שר ברחובות. הייתי בילד פלא שנה שעברה, פה באשדוד. אני בלהקת צירי קיסריה, הופעתי בסבא טוביה האחרון נדמה לי. תחרות שעוסקת במשהו שאני מאוד אוהבת, שאני מגיל קטן עוסקת בו. וכמובן, זה מאוד נוגע לי. כבר אחרי חצות
עוד לא קיבו את הירח, כי לפני קיבוי אורות, אורות של כוכבים, נותנים עוד רגע קט לאוהבים. אחרי שהמון המון שנים ליוויתי את מירב מיטב, אומני הז'אנר הים תיכוני, שרית חדד, אייל גולן, שלומי שבת ועוד, החלטתי שאני עוברת לקדמת הבמה, ומזה שנתיים אני מופיעה לבד, יש לי הרכב משלי. אני הייתי בלהקה צבאית, כרגע אני אספת חומרים לאלבום. איך לקחת את האור אותו היום? אם תחזור, אתן לך חיים. ואם אתה רואה, מצאתי אהבה. גם אם זה לא אתה, אני שומעת, שומעת את קולך. אני כרגע בלהקה צבאית. הייתי בלהקה ייצוגית של אשדוד, להקות אירועים, מחזות זמר, ננסי ברנדס, אייל בוחבוט. כמובן רוצה לעסוק במוזיקה ומשחק, אחרי הצבא זה כיוון זה חול, בעזרת השם. ואולי ניפגש ברוויזיון באחד הימים. הללויה לעולם, הללויה ישירו כולם. במילה אחת בודדה, הלב ישיר בהמון תודה. Dans le rêve de l'enfant, dans le lève que le maître a puni, dans la gare où commence la première aventure de ma vie. אני חובבת אירוויזיון עם מושבעת, וזה ידוע. אני ממש אוהבת את השירים, וכל שנה ככה, והלוואי ויהיו עוד יותר קדם אירוויזיונים, ולא יבחרו לנו ככה שירים. ויהיה לנו כל כך הרבה, ויהיה לנו אפשרות להתבטא ולאמנים לשיר ולמבצעים ולכותבים. אני מאוד אוהבת אירוויזיונים, וכן ירבו, קדם אירוויזיון. אנשים מאוד מוכשרים, שרים מצוין. קטונתי מלשפוט, אבל אני חושבת שהיו כאן ביצועים ממש טובים, ושפו.